כבר 20 שנה, למעלה מ-20 שנה מלווה עורכת דין אביבית מוסקוביץ' זוגות שמחליטים להיפרד, או מחליטים להיפרד ובסופו של דבר חוזרים בהם, והשבוע בעיצומו של שבוע הספר, אנחנו רוצים לדבר איתה על ספר שהיא כתבה שעוסק בדיוק בנושא הזה, מה מרגישים שמתגרשים. שלום לך עורכת הדין מוסקוביץ'. שלום וברכה. אני רוצה ללכת קודם כל יש וישר לבטן הרכה של של הגירושין, מכיוון שהרבה מאוד זוגות ששוקלים כן להתגרש, לא להתגרש, הפחד, אחד הפחדים הגדולים ביותר הוא הפגיעה בילדים. נכון. ואני רוצה לשאול אותך, אם חד וחלק, הילדים תמיד נפגעים? אין ספק שהילדים נפגעים, השאלה עד כמה, ותמיד תמיד לי הייתה עולה דילמה בראש, באמת האם נפגעים יותר כאשר ההורים נשארים והבית הוא בית סוער או בית שלא מדברים בו, או אולי כשנפרדים. ובספר שלי, בין השאר, דנתי בזה עם הפסיכולוגית נעמי כהן, שאיתה כתבתי את הספר, כשהיא אומרת באופן חד משמעי שעדיף לילדים שההורים יתגרשו מאשר יישארו בבית שהוא בית פצוע ובית מכאיב וכולי. אבל גם בית עם גירושים הוא בית פצוע. נכון, בדרך אחרת, אבל נכון, ויכול להיות שזה בית שאפשר להפוך אותו ליותר בריא מאותו בית שיש בו צעקות ולפעמים גם אלימות או לפעמים שתיקות רועמות. הרבה פעמים את רואה שכל הורה בנפרד כשנאלצים לתפקד, ההורות שלו הרבה יותר מיטיבה, מכיוון שהוא נאלץ בשיעות שלו עם הילדים באמת לתת את כל כולו. נכון שהיינו מצפים שזה גם יקרה כאשר נמצאים יחד ובזוגיות, אבל זה עניין עובדתי. אני פשוט אדע לכך ממש בכל תיק ותיק שאני מנהלת, שכשהצדים נפרדים פתאום האבא הופך להיות הרבה יותר נוכח ונאלץ להגיע יותר מהר, וכך גם מהעבודה, וגם האמא, לא רק האבא, כן? שני הצדדים נהיים יותר מגויסים. ואני לא, לא שאני מנסה לתאר את זה כאיזשהו משהו אידיאלי, ברור שזה קשה וברור שילד עובר משבר. ושוב השאלה עד כמה, אם יש הורים שיש להם את התבונה שלא להסיט האחד כנגד משנה, ושכן לשמר את הדמות ההורית של האחר, אז בעצם זה מקל מאוד על הילד, כשאת הבשורה מספרים לו בדרך ראויה ולא בדרך של הסתה, אז יש לזה משמעות כמובן. את חשה כעורך הדין שעוסקת בנושא כבר למעלה מ-20 שנה, שהיד באמת הופכת להיות קלה על ההדק יותר ויותר ברבות השנים? כן, במובן מסוים כן. אני חושבת שהקצב החיים המהיר הזה, אני במרכז, העובדה שאנשים לא מוכנים לסבול יותר בעצם, היא גורמת הרבה פעמים לאנשים לוותר מהר על הקשר. לוותר, אולי לעבור לדבר הבא, אולי מתוך מחשבה שבדבר הבא זה יהיה יותר טוב, הם לא חושבים לזה שהם ישחזרו את ההתנהגויות שלהם גם בקשר לא הבא. לא תמיד, לא תמיד. נכון שלא תמיד, אבל אם אתה עובד על עצמך, אז לא בהכרח, אני מסכימה. אבל הרבה פעמים אנשים לא יוצאים ועובדים על עצמם, הם לא רואים את הדופי בעצמם, ולא שהדופי הוא טוטלי באחד, ובכל זאת. אז מי שמשכיל לעבוד על עצמו, אדמתו ונפלא, ויכול להיות שבזוגיות אחרת הוא יבוא לידי ביטוי הרבה יותר טוב. אבל כן, אני ערה על היד הקלה, על ההדק של האנשים. אז מה את מציעה באמת בעצם לזוגות שבאים להתגרש? מתי את יודעת שאין סיכוי לשקם את הקשר? זאת שאלה טובה, כי הרבה פעמים באים אליי אנשים, אני אדבר על זה מהכיוון ההפוך לרגע, ואני חווה שדווקא יש עוד הנר דולק ועוד יש מה לתקן, ואני עצמי אפילו מסייעת להם להגיע לשלום בית, כי הרי זה לא מצווה לעשות דווקא גירושי, נכון שזו, זה המקצוע שלי, אבל יש גם הסכמים שהם שלום בית לחלופין גירושים, יש דרכי ביניים מה שנקרא. אז באמת אני, כל מקרה לגופו, ואיפה שעוד אפשר להציל זה ודאי טוב. איך את יודעת שאפשר להציל? איך, אם אני שומעת שצד אחד מדבר על הצד השני וזוכר לספר לי גם את הדברים הטובים, ובכל זאת גם לי יש שיקול דעת משל עצמי והמון ניסיון, ואני שומעת שהדמות השנייה היא דמות מטיבה ודמות טובה, ויש בה המון חיובי, ולא, לא הכל נשרף, הדיבור לא מריר טוטלי, הוא כזה שמאפשר עוד, שיש עוד על מה לעבוד. אז כן, אני אציע במצבים כאלה לנסות טיפול זוגי, כן להילחם על הקשר הזה. אני רוצה לשאול אותך אם את מציעה להם בעצם להילחם על המסגרת
או להילחם על הזוגיות, כי זה שני דברים שונים. אז אני אומר, אני חושבת על המהות, על הזוגיות. כי מסגרת, זה דבר שביר, אם אין מהות ואין זוגיות ואין חברות אמיתית, אז זה לא יקרה היום, זה יקרה מחר כנראה. אם הדבר הזה כבר לא נמצא שם יותר. עכשיו בואי נדבר רגע על כל מיני טיפים שדיברת עליהם אתמול בשיחה מוקדמת. אם כבר אנשים מגיעים להליכי גירושין והמצב מתוח, את אמרת שצריך להיזהר מכל מיני סיטואציות של הטעיה על ידי אחד מבני הזוג, נכון? מה למשל? נכון. תראה, הרבה פעמים נוצר מתח מאוד מאוד גבוה בין הצדדים, באופן שהם כבר לא מדברים. ופתאום, או מדברים מעט מאוד ובצורה מאוד מאוד ככה עוקצנית. אבל פתאום אחד מהם מתחיל לדבר עם משנהו ומנהל איתו שיחה, מאוד נעימה, מאוד שלווה, מאוד שונה מהאחרות. ואלף, אני כמובן תמיד מברכת על שיח חיובי, אבל בכל זאת צריך גם להתבונן ולשים לב אם אין כאן מטרה לייצר הקלטה. כי הרבה פעמים ישנם דברים שאין לצד שרוצה להוכיח אותם כהוכחה, כראיה, אבל אם הוא ינהל שיחה וישחזר אותם עם הצד השני, אז הם יצופו. אני אתן דוגמה. למשל, אם יש, אני יודעת מה, גבר מסוים שאשתו בגדה בו, ואין לו הוכחה על זה, אבל הוא יוציא את זה תוך כדי שיחה, כי בעבר נאמר היא עודתה בפניו. או אם למשל, אישה מסוימת בעלה מסתכר סכומים מאוד גבוהים בכסף לא מדווח, והיא תתחיל לדבר איתו שיחה נעימה דווקא על הדברים הנחמדים שהם עשו בכסף הזה. כביכול תחמיל או תכניף לו שהם תעשו לפה והיו פה והיו שם. ואז היא תייצר הקלטה. זאת אומרת, צריך לשים לב בניואנסים, וזה קשה, זה קשה מאוד. שפתאום יש איזשהו שינוי בהתנהגות של הצד השני? איזשהו מתק שפתיים כזה פתאום. או שלמשל, אחת מעילות הגירושין, זה אם נאמר, לצורך העניין נאמר גבר מסוים, מגיש תביעת גירושין כנגד אשתו, שהיא לא מוכנה לקיים איתו יחסי מין. ופתאום, דווקא אחרי שהוגשה התביעה, פתאום היא רוצה. אז בעצם היא מנסה להכשיל את התביעה שלו. אני לא מדברת איתך על משהו קצר מועד, אני מדברת לך אנשים ששנים ארוכות זה המצב שלהם. אז צריך להיות זהירים, להתבונן, לשים לב שבעצם יכול להיות שמייצרים נגדנו ראיות. ברגעים האלה. מה קורה לבני זוג שהם נכנסים, כשזה לא מסתיים בגישור או לא מסתיים בהסכם, והם מגיעים בסופו של דבר לבית המשפט ומתחילים הדיונים? שם מתחיל ההלם האמיתי? אני חושבת שקודם כל ההלם מתחיל עוד קודם, אבל אני חושבת שיש משהו מאוד מטלטל בהגעה לבתי המשפט ולבתי הדין, ששניהם שונים בתוכן שלהם, אחד ממשנה, זאת אומרת, במי שמנהל את הדיונים. אם בבית הדין אנחנו נראה שלושה דיינים, גברים תמיד, הרי שבבית המשפט זה יהיה שופט או שופטת, שהם בגדר דן יחיד, למעט אם אנחנו עולים להרכאות גבוהות מעל בית המשפט למשפחה או מעל בית הדין הרבני האזורי. ופתאום אתה בן אדם נכנס לאולם בית המשפט, יושבים אנשים זרים לו באופן טוטלי, הצד השני מטיח בו דברים על מי הוא ומה הוא. זה כמעט כמו שנלך ברחוב וכל תחולת התיק שלנו תשפך לעיני הזרים, וכל מיני סודות שלנו יחשפו, ולפעמים הרבה חמור מעבר לזה. והתחושה היא קשה, והרבה פעמים אני רואה אנשים שיוצאים מדיון, והם יוצאים מדיון בצורה מאוד מאוד קשה, למרות שהדיון בעצם לא היה קשה. החוויה לעמוד בתוך הדיון היא חוויה מטלטלת כנראה. את האנשים אחר כך יכולים לשכב, ואני שומעת מהאנשים פשוט כמה ימים במיטה עם כדורים גם. לא כולם, כן? מהאלם. כן, את נתקלת במקרים של אנשים שעוברים אלימות או סוג של התעללות, לא חייב להיות פיזי, גם נפשי לאורך שנים, ובכל זאת משום מה לא מצליחים לפרק את הקשר? לא מצליחים לצאת מהקשר בגלל סיבות נפשיות עמוקות? ברור שכן. אחד המקרים היותר בולטים שיצא לי לטפל היה של אישה מקסימה, שחייתה עם גבר מאוד אלים, שהיה מכה אותה מכות נמרצות, אונס אותה לעיני הילדים, מראה לילדים סרטים פונוגרפיים, זאת אומרת, אני מדברת על אלימות באמת קיצונית, מהמון המון היבטים, ובמשך שנים היא לא הצליחה לצאת בכלל מהסיטואציה שהיא נמצאת בה. היא מאוד מאוד רצתה, מאוד מאוד סבלה, היא נקראה בין הרחמים לילדים לבין הרצון לעזוב, ובסופו של יום, כשהיא עשתה את הצעד הזה,
הוא לקח כבן ערובה את הילד הגדול שלהם, וסירב לתת לו ללכת, למרות שכשהיא עשתה את הצעד כבר היה הסכם, היה המון תכנון מאחורי הדברים. ורק באמצעות הרווחה ובאמצעות הליכה למוסד לנשים מוכות עם הילד באחת הפעמים שהיא סוף סוף הצליחה לראות אותו, רק ככה ניתן היה לחלץ אותו מידיו ולסיים את הסאגה הזאת באופן טוטלי. וכשהרווחה נתנה לאותו גבר לראות, לשוחח עם הילדים רק תחת פיקוח, אז הוא פשוט נטש ונעלם. בנעלם לחיים עד עכשיו לפחות. אני רוצה שנייה עוד להספיק לדבר איתך על ההתפתחויות האחרונות בכל מה שקשור לגירושין. קודם כל אני מבקש לחדד את עניין המזונות, ששנים היה חד וחלק חובת הגבר במזונות, היו גם סכומים קבועים בחוק, גבר משלם בכל מחיר, גם אם הוא נתמך הביטוח הלאומי ואשתו מיליארדרית, הוא עדיין צריך לשלם לה על פי החוק הזה מזונות בכל מקרה. אבל הדברים הללו השתנו בשנה האחרונה, נכון? נכון, נכון, מאז חודש יולי שעבר, למעשה ישנו בגץ, שבדיוק דיבר על הנושא הזה. הרי את יודעת שבעשורים האחרונים נשים לחלוטין נמצאות מבחינת הקריירה במקומות אחרים, ונכון שתמיד יש עוד לאן לשאוף, ובכל זאת המצב מאוד מאוד השתנה, ואין יותר צדק בכך שרק הגבר יישא במזונות. והיום במקרים מאוד ספציפיים, זאת אומרת, כאשר ישנה משמורת משותפת באופן טוטלי, ורואים ומחזיקים את הילדים בהסדרים שווים, וכאשר הילדים הם מעל גיל 6, וכאשר הצדדים מסתכרים זהה או דומה, אז במצב שכזה, באולמות רבים תתקלי שלא פוסקים מזונות, אלא זה לא שהגבר לא משלם, ודאי שהוא משלם. פשוט הצדדים מתחלקים בחלקים שווים ביניהם בהוצאות הילדים, בהוצאות החריגות, שזה תמיד היה נהוג, בהוצאות המרכזיות כמו המזונות גופם, המדור וכדומה, כל צד משלם על הילדים. כי ממילא הם שווים חצי פה וחצי שם, וזה בהחלט עושה שכל. מה מרגישים שמתגרשים? ספר בכתיבתה של עורכת הדין אביבית מוסקוביץ' בשיתוף הפסיכולוגית נעמי כהנה. חשוב לצערנו בהרבה מאוד מקרים, כי יש עלייה גדולה מאוד במקרי הגירושים בארץ. אני מאוד מודה לך, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.